איפה המעריצים? איפה הרעש? לפני כמה שנים, כשסיפרת לי חיים שיש את פנינה, אז האמת שאני לא כל כך האמנתי, אמרתי, אולי אתה מדמיין. ואז כשפנינה הגיעה ולראות אתכם יחד בשנים האחרונות, זה פשוט כל כך נפלא. זו הזדמנות מבחינתי להגיד לכם תודה גדולה, המון תודה על כל מה שלימדתם אותי. זה נותן לי לחשוב מחדש מה בני אדם יכולים לעשות, איך אתם מכירים תודה וטובה לבורא עולם, איך אתם מכירים טובה ותודה לאנשים שסביבכם. לימדתם אותנו מחדש מה זו אהבה ומה זו נאמנות ודאגה אחד לשני. אז איך זה מרגיש להגשים חלום? מצוין. כל הכבוד. לא חשבת שתהיה לו מישהי בכלל. הוא גדל שעד שהוא כאילו ימות, אז הוא יהיה לבד. הייתי בודד ומתוסכל. המכינות. פעם, זאת האהבה הראשונה שלך? שמה? שמתייאשים ממשהו זה קורה. דווקא ברגע שהתייאשת זה קרה לך? גדלת בבית? כן. כן? ועד איזה גיל היית גר בבית? והתייחסו אליך יפה בבית? זה היה נעים? לא. מיד למתי עזבתי את הבית. ולמה עזבת? אלימות. המובנים הלכתי לאוסף. מה הוא אמר לה? שאם היא לא מוציאה אותו מהבית, אז מה? היא באה להלוויה שלו? אצלי ההתנהגות של המשפחה שלי, האהבה שם הייתה חונקת מדי. עד כדי כך שהייתי צריכה לברוח מהבית. לא נתנו לי לצאת. מתי שאני רוצה, לא נתנו לי לחיות כמו שאני רוצה, כמו בן אדם רגיל. אלישבע אמרה שעם הרבנות הם לא מוכנים לתת תעצור. He's very good man. Yeah? Yes, very good. More than 9 years. From the beginning, he's not happy because all the time, most of the time, he stay on bed. He doesn't have something to enjoy. But now, בפעם הראשונה הזו הוא רצה לפגוש אותי, הייתי קשה להשגה. וכשהיא נכנסה מיד שמת עליה עין? הראש.
אתם חושבים סביב הנושא הזה? משהו שנגע ללבך? נראה לי אופטימיות וגם רב תרבותיות, אבל זה פחות קשור. יופי, נכון. זה אולי כאילו... זה עולה מאוד חזק. אולי לראות את עצמי כי גם אני הייתי הולכת ועכשיו. לא הסתגלת עוד? ממש. כמה זמן מאז שהלכת ועד ועכשיו? סך הכל 2 וחצי. ואת אומרת שאת עדיין לא מסתגלת, איכשהו תשתדלי שיהיה לך איזשהו ייעוץ. המסר שאני קלטתי מפה בעניין של הזוגיות, שהבחור הזה שבעצם הוא פה גופנית פיזית, הוא מוגבל לגמרי, הוא לא יכול להזיז כלום. לא להכניס את הכפית לפה ושום דבר. וזה מראה שהנושא הזה של הזוגיות הוא רלוונטי בעצם לכל אחד. בכל סוג של נכות, שאף אחד לא יגיד, כמו שהרבה פעמים שומעים מכל מיני חבר'ה נכים, לי זה לא רלוונטי. אני מראש לא נכנס לעניין הזה כי אני פוחד להיפגע. הקטע הוא כזה דבר, נכון? כמו שאמרת שהיא מקבלת אותו, שהוא נכה כזה, והוא כאילו כביכול הלך עם בחורה רגילה. בוא נגיד שבמציאות, בוא נגיד לסרט, ויש מציאות. מה את אומרת באמת על הקטע הזה? על הסוף? על זה שהוא מוצא אישה? השמיים הגבול. אני חושבת שזה נורא חשוב להדגיש את זה. כל אחד עם כל נכות ראוי ויכול, גם אחרי זוגיות אחת וגם אחרי זוגיות שנייה, ושוב ושוב, זכאי וראוי ויכול להגיע לזה בכל דרך. את גם שמת אליו לב ישר כשהוא נכנס? לא בדיוק. ניסיתי להתחמק. אבל לא הצלחתי. לא חשבתי לצאת עם בחור כזה. מה, בגלל שהוא יושב? בדיוק. מה, אבל מה עם הנשמה? לא חשבתי על זה. וכמה זמן לקח לך עד שהצלחת לכבוש את ליבה? יום. אף פעם באמת לא חוויתי אהבה אמיתית. אולי מחמאות, אבל אני מרשה לעצמי להחמיא לו שהם חיים את באמת תחושה שזה מה שאני רוצה. יש בגדר הזה גם אהבה, גם ריבים, גם אהבה ריבים. חיים, על מה אתם רבים? על שטויות. בעיקר על שטויות. אבל זה כיף. גם מצד שני זה כיף. כאילו, אחרי ריב מגיע קוקי. מה אני אוהבת בו? כן. הוא יודע להציג אותי מה שצריך. לתמוך. יודעת להקשיב ולתמוך. ומה הדבר הכי רומנטי שהוא עשה לך? וואו. הוא הביא לך פרח, הוא לא רומנטי. חיים, מה אתה אומר להגנתך? אני מאוד נהנית. אז בכל זאת הסכמת להתחתן איתו? בכל זאת. מה היית רוצה שהוא יעשה לך? יש לך איזה חלום רומנטי? הליפה, אם הליפה הזה הוא יפה. היום חתן. כמה שנים אתם מכירים? 4 שנים. וילדים אתם רוצים? כן. אז... תענה גם אתה.
נגיד בקטע האינטימי שאתם רוצים להתחבק, לנשק, יש לכם את הכסיות הגלגלים האלה, איך מסתדרים? כמו שאנחנו עכשיו. מה? כמו שאנחנו עכשיו, ככה אנחנו יכולים הכל. לכל אחד מכם יש עובד זר שעוזר לו? אז זה מפריע לכם שהם גם נמצאים בחיים שלכם? הם בחיים שלהם, אנחנו בחיים שלנו. כל אחד ידע את המקום שלו. לומד. הוא עובד, היום כבר בפנסיה. במה היית עובד? מקליד משמחים למחשב. מה היית רוצה לעשות? להיות מורה. מורה? מגניב. למה? לחינוך מיוחד. וואלה. למה את צוחקת? את חושבת? ובאופן כללי, אנשים יודעים להתייחס נורמלי לאנשים שונים מהם, או שאת רובה? מה היחס שאת נתקלת פה בדרך כלל? יחס של... סליחה למילה, אתה מפגר. אולי למי שקורא לנכה למישהו אחר, הוא בעצמו נכה. אני וחיים, פשוט, עמדנו על שלנו. היינו אמורים לחזור הביתה מהמחנה קיץ. נלחמנו עם כל העולם שאני אבוא לכאן ולא אלך לבית של ההורים שלי. ההורים שלי אני לא בקשר איתם. הם באו לדירה שלו והתחילו להתפרץ עליי ומעיפו לי ככה. ולפני כן כן היית איתם בקשר? לא כזה חזק, אבל... אז הם לא בירכו אתכם על האהבה שלכם ושמחו אתכם שמצאתם אהבה? מה הם אמרו? הם פשוט לא אמרו כלום, פשוט לא רוצים את זה. וחיים, מה עם ההורים שלך? בכלל לא אכפת להם ממנו. הם יודעים שאתה מתחתן? הם באו להגיד לך מזל טוב או מה? כלום? שלום האחים של חיים. שלום, מזל טוב. תודה רבה. סליחה. אתה רוצה לעלות את זה עם הכיסא? או שתזרוק את זה כמו שסיכמנו? דבר חצי.